עשיתי חישובים איך הטורקים מאבדים את המחשב והופך להיות ללאגים לאט לאט, עד שאתה רואה טורקי נעלם, לפעמים אתה רואה טורקי שהוא נעלם. אני אסביר לך איך. הם שותים תה, נשפך להם התה על המחשב, אוקיי? או תה או קפה, נשפך להם על המחשב. אחרי זה, לאט לאט זה מחלחל למעבד, המעבד מתחיל להתקלקל, יש להם כבר צרים, כל שנייה כזה יש להם ריסט למחשב, לא מבינים. הפינגו עדיין 3, אבל יש להם טלפורט, אני קודם, לפעמים בא להם טלפורט כזה מפחיד, כמו תה, כמו איזה טוויקסטור של התה, שהוא נשפך אחורה. תקשיב, אחרי זה ממשיכים, זה נכנס למעברר, הם מתחילים להריח תה והם בכלל שותים. אז המעברר עושה קולות, זוז, קולסורט. אז המעברר עושה ריח של תה, אז לאט לאט הם מתחילים להריח חק תה, אחרי זה הבן כבר יורד לשתיים כי הוא כתום כמו התה, התה הופך להיות יותר כתום, אדום בהתחלה אחרי זה כתום. יש את הטורקים שהם באים על אגיר עם רצח, שזה לא רק תה, זה גם קפה, ואז הקפה הטורקי מרוב החוזק שלו, הרג את המחשב, המחשב נכנס... איך, טורקי עפר אותי! אחרי שבוע הם נעלם, אתה לא שם לב שיש איזה טורקי, פתאום הוא נעלם, אתה לא מוצא אותו. נעלם אחרי שבוע. רמה, יכול להגיד לך, רמה שתי קווים, נעלם. התה הכניס את המחשב. אם טורקי, כמו שיש חבר מביא חבר, אז טורקי מביא טורקי. אם נשפך לו התה, אז הם הולכים לשחק על חברים, הם פותחים עוד שחקנים, מתקנים את המחשב, נזהרים. מי ששתה תה עובר לקפה, אחרי זה מגלה שהקפה נכנס ישר למעבד, גומר את המעבד, הורג אותו. מי ששתה קפה עובר לתה, ואז אתה רואה, זה הפכים. בסוף הטורקים נכנעים, אבל הם לא נכנעים, כי האסלאם גודלל גודל. קוראים לו, אני אגיד לך מי. פרופרסס, יש איזה אחד, שם שלו כזה ארוך. טורקי כזה מסריח. אתה מכיר אותו, אביאל? איך קוראים, איך אורם את השם שלו? פרופלס, פרופלס, משהו כזה. לא סובל אותו, איזה טורקי, זה טורקי אורגינל. לא ראית טורקים כאלו. טורקים רצח, אבל רצח. יבואו לך במצב, יפכו לך אינפקט, יכתבו לך חחחחחחח. קבל קיק מהרום. אקספאוור, you there? No. IFXP. נמח שמך. כולם למשור לסגב, לשנות את דף. תבכה, תבכה.